שלום לכולם. הפעם אני רוצה לדבר על המחיר של האושר. מה זאת אומרת המחיר של האושר? יש בחיים דברים שעושים אותם בכל מחיר, ויש דברים בחיים שעושים אותם רק במחיר מסוים. זאת אומרת, במחיר מסוים אני מוכן לשלם על הדבר הזה, אבל לא בכל מחיר. יש דברים שעושים בכל מחיר, ויש דברים שלא עושים בכל מחיר. ובעצם מה שאני רוצה לומר זה שמי שרוצה להיות מאושר, עליו לשאול את עצמו, באיזה מחיר אני רוצה להיות מאושר? האם אני רוצה להיות מאושר בכל מחיר? ואם האושר הזה יבוא על חשבון זה וזה וזה וזה, האם גם אז אני רוצה להיות מאושר? ומי שרוצה להיות מאושר, כל מה שהוא צריך לעשות זה להיות אמיתי עם עצמו לגבי המחיר שהוא מוכן לשלם על האושר שלו. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם אתה לא מוכן לשלם שום דבר תמורת האושר שלך, גם אז אתה יכול להיות מאושר. ואם אתה מוכן לשלם רק 50% על האושר שלך, גם אז תהיה מאושר. ואם אתה מוכן לשלם 100% מהדברים בעולם תמורת האושר שלך, גם אז תהיה מאושר. אבל אתה חייב להיות אמיתי עם עצמך. עד כמה אני רוצה להיות מאושר? ואני אסביר. האדם לא מאושר רק בגלל שהוא מחפש את האושר. הסיבה שרע לאדם זה לא בגלל מה שקורה במציאות, זה בגלל שהאדם מחפש אושר. זאת אומרת, אם לא היית מחפש אושר, ממילא היית מאושר. עכשיו, האדם צריך להיות אמיתי עם עצמו. אם האדם אומר לעצמו, אני לא באמת מחפש את האושר, ואני לא מוכן לתת שום דבר תמורת האושר, נניח שזה המצב, זה בסדר גמור. אבל אז, בן אדם צריך להיות מודע לכך שהוא לא באמת מחפש את האושר. כי אם אתה לא מוכן לתת עבור האושר הזה מחיר כלשהו, אז אתה לא באמת מחפש את האושר. ואם תגיד לעצמך את האמת ותגיד לעצמך, אני לא באמת מחפש את האושר, ממילא אתה תפסיק לחפש את האושר וממילא תהיה מאושר. ואם, בוא נלך לצד השני, ואם אתה מוכן לשלם כל מחיר תמורת האושר, אז עד רבה, תשלם כל מחיר תמורת האושר ותהיה מאושר. איך? מאוד פשוט. אם אתה באמת מוכן לשלם כל מחיר תמורת האושר, הנה הפתרון. מעכשיו, כל דבר שקורה בעולם, תגיד זה טוב באותו מידה. רוצה ההפך? בסדר גמור. כל דבר שקורה בעולם, מעכשיו תגיד זה רע באותו מידה. אם תגיד, אם האדם על כל דבר בעולם שקורה, הוא יגיד זה טוב באותו מידה, או שהוא יגיד שזה רע באותו מידה, בשניהם הוא יהיה מאושר. והנה המבחן. מי שרוצה להיות מאושר באמת, אתה באמת רוצה להיות מאושר? בכל מחיר, הנה, מעכשיו, כל דבר שקורה, תגיד זה טוב באותו מידה. לא, ואם, ומה יקרה, ומה פה ומה שם. זאת אומרת שאתה לא באמת רוצה להיות מאושר בכל מחיר, כי אם היית רוצה להיות מאושר בכל מחיר, הנה הפתרון. כל מה שאתה צריך לעשות כדי להיות מאושר, בשלמות מוחלטת שאין שלמות אחריה, זה על כל דבר להגיד, זה הכל טוב באותו מידה, אבל באמת להתכוון לזה שהכל טוב באותו מידה. אתה אומר, לא, אבל אני רק יכול להגיד את זה, אני לא באמת יכול להתכוון לזה. למה? כי אתה לא באמת רוצה את הדברים. אבל עד רבה, תבחר, אתה יכול לבחור. מעכשיו, כל מה שקורה לך, קורה לך הדבר הכי רע, תגיד, אני רוצה אותו. למה? כי זה האושר שלי. האושר שלי פירושו להבין שהכל טוב באותו מידה. אז עד רבה. והרעון הוא פשוט. אם אתה לא רוצה להיות מאושר, ואתה לא מוכן לשלם על זה שום מחיר, תגיד את האמת. אבל תפסיק לרצות לחפש את האושר. אתה לא יכול גם להגיד, אני לא מוכן לשלם על זה שום מחיר, אבל אני גם מחפש את האושר. אל תשקר. ואם אתה מוכן לשלם כל מחיר על האושר, אז הנה, הפתרון פשוט, מעכשיו כל דבר שקורה, תגיד הכל טוב, אבל באמת תגיד הכל טוב. וכל דבר שקורה תגיד הכל טוב. תדמיין את הדבר הכי גרוע בעולם, ותגיד שהוא טוב. פשוט שב עם עצמך, דמיין את הדבר הכי גרוע בעולם, ומעכשיו תגיד שגם הוא טוב. ככה תהיה מאושר. או להפך, דמיין את הדבר הכי טוב בעולם, דמיין עכשיו את הדבר הכי גרוע בעולם, ותגיד שהדבר הכי טוב הוא גרוע כמו הדבר הכי גרוע. או להפך, שהדבר הכי גרוע הוא טוב כמו הדבר הכי טוב. לא משנה, עיקר שיהיה השתברות. זה אושר. ועכשיו נלך לאמצע. בן אדם אומר, תראה, אני מוכן לשלם מחיר עבור האושר, אבל אני לא מוכן לשלם כל מחיר. לדוגמה, אני לא מוכן לשלם על הבריאות שלי. אני מעדיף להיות לא מאושר ובריא, מאשר להיות מאושר וחולה. כמובן שזה מטופש, כי מה יעזור לך שאתה בריא אם אתה לא מאושר? כל הסיבה שאתה רוצה להיות בריא זה כדי להיות מאושר. מה יעזור לך שתהיה בריא אם אתה לא מאושר? מה זה נתן? הרי הסיבה שאתה רוצה להיות בריא זה כדי להרגיש טוב. אבל אם בסופו של דבר אתה עדיין מרגיש שחסר לך משהו, אז מה יעזור לך שאתה בריא? אבל בוא נניח, כי האושר זה הדבר הכי חשוב בעולם, אבל בוא נניח, אפילו אותו מהחיים עצמם, אבל בוא נניח שבן אדם אומר לו, אני מוכן להיות מאושר, אבל, ואני מוכן לתת לזה מחיר מסוים, אבל לא בכל מחיר. גם זה בסדר גמור, גם אז אתה יכול להיות מאושר, אבל
בתנאי שתגדיר בדיוק מה המחיר שאתה מוכן לשלם על האושר, ותשלם אותו. זאת אומרת, תגדיר לעצמך מה אתה מוכן לעשות תמורת האושר, ותעשה את כל מה שאתה מוכן לעשות תמורת האושר. ואז, אם תעשה את כל מה שאתה מוכן לעשות תמורת האושר, ממילא תפסיק לחפש את האושר. כי אם בן אדם אומר, נגיד שבן אדם יש לו 100 שקל, והוא אומר, אני תמורת האושר מוכן לתת 50 שקל, ב-50 אני רוצה לשמור לעצמי, זה בסדר גמור. את ה-50 תשמור לעצמך, את ה-50 השני תיתן תמורת האושר, ואז, את האושר שהצלחת להשיג תמורת 50, זהו, וגמרנו, ותפסיק לחפש אושר נוסף, כי אם אתה לא מוכן לתת יותר עבור האושר, אז מה שהצלחת להשיג ב-50, זה מספיק. תפסיק לחפש את האושר. בן אומר, לא, אבל אני רוצה יותר אושר. כן, אז מה אתה מוכן לתת בשביל זה? תגיד את האמת. כי אם אתה מוכן לתת בשביל זה יותר, אז תיתן. ואם אתה לא מוכן לתת בשביל זה, אז תגיד את האמת שאתה לא רוצה. אתה לא יכול להגיד, אני גם רוצה, אבל אני גם לא מוכן לתת. תחליט, אתה רוצה? אם אתה רוצה, איך נדע שאתה רוצה? לפי מה שאתה מוכן לתת. ואם זה או אושר או דבר אחר, זה, ועכשיו אנחנו נבדוק, אומרים לך מה אתה רוצה, אתה רוצה עושר או שאר השיקולים? אתה אומר, לא, יש לי שיקולים אחרים, זאת אומרת שאתה לא מספיק רוצה את העושר. והנושא הוא פשוט, בן אדם, כל מה שהוא צריך לעשות כדי להיות מאושר, זה להיות אמיתי עם עצמו. מה אני באמת מוכן לתת תמורת העושר ולתת את זה תמורת העושר? וזהו, ברגע שאתה מוכן לתת משהו תמורת העושר ונתת את כולו, בזה סיימת. כי אם סיימת, אז גמרנו, אין יותר מה לחפש אושר, כי בכל מקרה אני לא מוכן לתת יותר שום דבר בשביל האושר, אבל איפה הצרה מתחילה? שאדם אומר, תראה, אבל אני לא בטוח, אולי אני כן אשקיע יותר, ואולי אם אני אתאמץ אני כן אהיה מאושר. זאת אומרת שאדם לא כן עם עצמו לגבי מה שהוא באמת מוכן לתת תמורת האושר. ואם רוצים את ההצעה שלי לגבי כמה בן אדם צריך להיות מוכן לשלם תמורת האושר, אז התשובה היא פשוטה, זה לא משנה. לא משנה כמה אתה מוכן לתת, העיקר שתהיה אמיתי עם עצמך לגבי הרצון של עצמך. רוצה לא להיות מאושר, זה בסדר גמור, אבל תפסיק לרצות להיות מאושר. אתה לא יכול גם לרצות להיות מאושר ולהגיד, אני רוצה להיות מאושר, אני רוצה להיות מאושר, אבל גם להגיד, תראה, אבל זה לא באמת חשוב, אני לא מוכן להקדיש לזה זמן, או לא מוכן לוותר בשביל זה על דברים מסוימים, אז אתה לא באמת רוצה. רק אל תשקר. ומצד האמת, מי שבאמת רוצה, שיבחר עצמו כל צד. אתה לא רוצה להיות מאושר, לא בא לך להשקיע, זה בסדר גמור, אבל תפסיק לחפש את האושר. אבל אם אתה כן אומר, לא, מה זאת אומרת? אני כן רוצה להיות מאושר. זה בסדר גמור, אבל תלך עד לקצה. אל תתקע באמצע. עד לקצה האחרון. בכל מחיר, אושר זה בכל מחיר. ואני חדד יותר. הדבר היחיד בעולם שעליו אפשר להגיד בכל מחיר זה עבור האושר. כי חוץ מאושר, מה זה משנה? אם יש לך אושר, לא משנה מה קורה סביבך. ואם אין לך אושר, גם לא משנה מה קורה סביבך. ולכן הדבר היחיד בעולם שחשוב זה האושר. או שאתה מאושר או שלא. זה הכל, זה המדד היחיד. אתה מאושר, נגמר הסיפור. אתה לא מאושר, לא מעניין הסיפור. זה הכל, זה לא מעניין אם אתה לא מאושר. מה זה מעניין? ואם אתה מאושר, עוד יותר, אז גם כן זה לא מעניין הסיפור, כי אתה מאושר. הראינו שהאושר הוא בכל מחיר. ואם אתה לא רוצה לתת מחיר, זה גם בסדר גמור, אבל תהיה אמיתי עם עצמך. אבל הדגש זה על האמת, הדגש זה על האמת. אתה עושר, אתה רוצה עושר באמת בכל מחיר. עד הסוף תלך אחריו. אתה לא רוצה, תפסיק לקטר, תפסיק להגיד אני רוצה עושר, אבל לא בכל מחיר. ומי שבאמת יהיה ברצון אמיתי עם עצמו, ויהיה כנה עם עצמו לגבי מה שהוא באמת רוצה, אוטומטית על ידי שאדם מברר לעצמו את הרצון של עצמו, בלי לעשות שום דבר נוסף, רק תבין מה אתה רוצה, רק תבין למה אני רוצה, כמה אני מוכן לתת, ותיתן את הדבר הזה ותהיה אמיתי עם עצמך באמת, באותו רגע זה הדבר עצמו יהפוך את האדם למאושר באמת. ושיהיה לכולם אושר בכל מחיר או בלי שום מחיר, העיקר שיהיה באמת. תודה.